לרצות אדוני דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. אני רק אתן לכם פרומו קטן לשיעור הבא שלי. מרב מיכאלי הייתה שמה כיסוי ראש. ויאיר לפיד היה שומר שבת כהלכתה, מכיר את כל הלכות מוקצה בעל פה. ואביגדור ליברמן היה עושה 1,000 עמדות תפילין בחודש מעשרות. באיזה תנאי? ברצות השם דרכי איש. אם היינו מתנהגים כמו שהשם רוצה, גם הם היו חוזרים בתשובה. אבל כשאנחנו מתנהגים כמו מנובלים, אז הם אומרים לנו, פרזיטים, צאו מהישיבה. מתי? גם אויביו ישלים איתו? אפילו אויבי השם, אמן יניח תפילין. אתה תראה, אביגדור ליברמן עולה לדוכן, רבותיי, אני חורג ממנהגי היום, ואני רוצה לומר לכם ששבת הקרובה אני הולך לשמור כהלכתה עם אשתי היקרה, ובשבת הזו אני מקדש, ואחרי שאני מקדש, אני עושה ברכת הכהנים, אפרים ומנשה, שרה, רבקה, רחל ולאה, ורוצה לחזק אתכם בעוד דבר. השבת הזו אני לא קורא עיתונים כי זה עמי ארצות ואני לא עם הארץ. ואני רוצה לסיים את השתי דקות על הדוכן, רבי חנניה בן הקשיא אומר, קדיש, אין קדיש, על ישראל. מתי? מתי שאנחנו נראים בני תורה, באמת נאהב את התורה. ובאמת נקדש שם שמיים, ונתנהג כבני תורה, ליברמן יהיה בן תורה. אהבת את זה, קושקוש? השם ישמור אותך, אתה דע לך, אתה אגדה. שתבח שמולד. בת ים, איזה כיף לראות את הקהל הזה כאן, איך אני אוהב אתכם.